כלל, זה מה שעכשיו הגמרא אומרת, בדרך כלל אנחנו נעדיף את הלשון הקצרה מאשר הלשון הארוכה. כי לעולם ישנה אדם לתלמידו דרך קצרה. מעריך, תרחה. כשאתה מעריך זה מטריע. קצר, רואים לכם לא קצרים, השם ימחים. אבל זה שונה משמעותי של זה נמצא. מה? זה לא כזה שינוי. לא, כשאין משמעותי, אבל נכון. בתורה... וו אחת זה משמעותי. כשהתורה אמרה רוכבת, בלי וו, או יושבת עם וו, זה חמש אותיות, זה ארבע אותיות. הרוכבת עם וו ויושבת עם וו זה נשמע... אותו עיגוי, נכון, והעיגוי זה אותו דבר. אבל לא חלפי כן, אתה רואה שאנחנו מדקדקים. הגמרא אומרת במסכת קידושין, למה נקראו ראשונים סופרים? למה נקראו ראשונים סופרים? היו סופרים כל אותיות שבתורה. היו אומרים לך, וו דגחון זה חצי התורה. הוו של גחון, בפרשת שמיני, כל הולך על גחון, הוו שמה ארוכה. אתם יודעים, פה חצי התורה. כמה פסוקים יש פה, ככה וככה. יודעים לספור, כמו שאביה אמרנו, כמה פסוקים יש בפרשת התוכחה? 98. גם הוא סופר. טוב. אנו תראה תלמידי, אומרת הגמרא, תקרא אביה. אנו תראה תלמידי, דאבו יתקה מדרב. דאבו יתקה מדרב, אחד אמר שבתינן, אי שמעת כדבר אחר, מסקנה. מסנקן. מסנקן. מה זה מסנקן? אחד אמר. אחד אמר, ואחד אמר שבתינן, אי שמעת כגדי מסנקן. כן, היה איזה, שני תלמידים למדו לפני רב. וכנראה יש באותו יום, השיעור היה ארוך, ישבו איזה 3-4 שעות במקרה הטוב. שם משקופנת על הראש. התעייפו. שני התלמידים התעייפו. תלמיד אחד אומר, כמה היום הלימוד הזה עייף אותי, ואני עכשיו מרגיש... אני עכשיו מרגיש כמו... דבר אחר, חזיר, כמו איזה חזיר בר עייף, ככה הוא אומר, סליחה על הביטוי. והשני אמר, אני מרגיש כמו איזה גדי עייף. אז רב כששמע את התלמיד ההוא שאמר שהוא עייף כמו דבר אחר, לא דיבר איתו יותר, הוא אמר לא רוצה לדבר עם בן אדם כזה שמוציא מילה כזאת מהפה, לא רוצה לדבר איתו. התורה הייתה חייבת לגבול. התורה הייתה חייבת. לא מדבר בשביל. איך תדבר בשביל? אם התורה לא הייתה אומרת לי שהחזיר הוא דמי, אז איך הידע שהחזיר הוא דמי? יש לא אחד של ראש מה כותבה התורה בין התורה. לא, אבל יש ארבע חיות. יש לו סימן אחד טהרה. ואם התורה לא הייתה כותבת, אז לא היינו ידעים. טוב. עכשיו אני נזכר שהיה לנו איזה מחנך אחד היה מחנך אחד שהוא היה מגיע אלינו בתלמוד תורה והוא היה מספר לנו הוא לימד אותנו ממש בראשית איתו למד ממש בראשית הוא היה מבוגר אז, לפני 20 שנה הוא היה בסביבות השבעים ו... לא פחות. נראה לי שהוא נפטר. בכל פנים, הוא היה צמוד מאוד לחזון איש, צמוד לרבש"ך, היה מלא בקדושת יראת שמיים. פעם אחת הוא סיפר לנו, אנחנו היינו ילדים, ככה בכיתה ו', כיתה ז', כיתה ח', אז פעם אחת הוא סיפר לנו, היה מדבר, ככה, מבוגר, אשכנזי הוא היה. אז פעם אחת הוא אמר, אתם יודעים ילדים? פעם אחת, באיזה חיידר, באיזה תלמוד תורה, אז ילד אחד עשה בעיות. אז הלכו לחזון איש, שאלו אותו, הרב הוא עושה בעיות. אז הוא שאל אותם מה? אז הם אמרו לו. אז החזון איש אמר להם לא, תשאירו אותו. הוא אומר, בפעם אחת, הלכו לחזון איש, אמרו לו, הרב, הילד אמר מילה לא יפה.
אז אמר להם מה? אז הם אמרו לו, הרב הוא אמר, ח' מ' ו' ר'. אז החזירי שאמר, מה? הילד אמר ח' מ' ו' ר', תוציאו אותו. אתם שומעים מה הוא אמר? הוא לא רצה להגיד אפילו ח' מ' ו' ר'. הוא לא רצה להגיד את הצירוף. הוא אמר ככה, תוציאו אותו. גדולי ישראל הבינו, הפה הוא חמור. רב, כששמע את אותו תלמיד שהוא לא דיבר יפה, אמר, לא רוצה לדבר איתו. רב לא רצה לדבר עם אותו תלמיד. יש אומרים שהוא לא דיבר עם אותו תלמיד רק 30 יום, חודש. נראה לי שמביאים את זה בשם מעריק, שהוא חודש לא רוצה לדבר איתו. אבל היום, לא תדבר עם בן אדם בשביל זה חודש, הוא לא יבין בכלל מה אתה רוצה ממנו. אבל לפחות אנחנו צריכים לשמור על הכוח של הפה שלנו. ונשחי כותב, היה איזה בדואי אחד, שאלו מהל בנגב, לא יודע איפה. ויום אחד, הבדואי הזה, הלך, היה רואה את הצול, רואה את הכבשים שלו. הלך לנוח בצל. ראה פתאום איזה מערה ככה, היה חם מאוד באותו יום, אמר, אני אכנס לנוח שם. נכנס, נתקע באיזה משהו, פותח את משהו נתקע בו, זה היה תיק, והיה שם צר גדול. כל המערה העירה מהכלים היפים שהיו שם. היה שם איזה כלי, כמו מערך כלי הגשה ככה, מגש, עם כוסות, שש כוסות ככה, משובצים באבנים יפות, מגש מזכוכית קריסטל. היה שם איזה מטפחת משי יפה אבל יקרה, איזה... הוא נהנה מזה, היה שם כמו איזה גלובוס כזה, כדור, שהוא משובץ באבנים, הוא התפעל מזה, ונוסף לכל היה ככה איזה קערה בגודל כזה, קערה גדולה, הוא אסף את הכל, בא לאשתו, מה את לא יודעת, מה מצאנו פה? היא אומרת לו, מה מצאת? שמעי, תראי מה זה, איזה יופי. אז היא שואלת אותו, היא תמימה פי שתיים יותר ממנו. אומרת, מה נעשה עם זה? אמר לה, תשמעי, תראי, בכלי הגדול הזה, הקערה הגדולה הזאת, אנחנו נשים פה את היבוס לחמור. הוא צריך לאכול. תראי מה הוא אוכל, איזה... זה משהו יפה בשבילו. אנחנו נשים לו את זה. ומה נעשה עם המטפחת? זה המקשור על הפרה שלנו, מגיע לה כיסוי ראש, נשים לה. ומה נעשה עם הכוסיות האלה? הוא אומר לה, זה אני חושב, תראי כל הזמן כשאנחנו שמים את התערובת לאפרוחים, הם רבים, אחד מנקר את השני, כאן אנחנו נשים שש כוסות, כל אחד יהיה לו, מאיזה כיוון שיבוא, כמו האל של אברהם אבינו. ככה אף אחד לא יריב. אבל יש לנו את הכדור הזה, הגלובוס, זה מה נעשה עם זה? אז היא אומרת לו, זה אנחנו נשים את זה בתוך החלב, כשרוצים לעשות גבינה, אז זה מפריד את המים, את הקום מהחלב, ככה יהיה לנו כאן, זה מגבל את הגבינה. אמר לה, אז רואה, את מבינה בזה יותר טוב ממני, את עושה גבינה, אני לא עושה. אמר ועשה, שם את הזה לאפרוחים, את הקערה הגדולה הזאת, שם לחמורים, והוא מבסוט. עבר שם איזה אחד מהשרים של המלך, והיה שמש, השמש ככה מחזירה אור כאילו זורחת על זה, זה מזריח אור. השר הזה מתקרב. ראה, תשמע, יש איזה פרה, איזה מטפחת כזאת יפה. יש את הכלי הזה, הוא אומר, זה משוגע, בן אדם הזה, מה הוא עושה פה? הלך מהר למלך, אמר לו, תשמע, יש שם... המלך אמר לו, לך אליו, תגיד לו שיביא הכל, כמה כסף שרוצה אנחנו ניתן לו. הוא הלך למלך, אותו בדואי הזה, הוא אומר לו, תשמע, כדאי לך, אתה תלך למלך, תביא לו את זה, אתה יודע מה שאתה תקבל, אתה לא יודע. אמרו, כן, באמת. אמרו, למלך אין לו חמורים, אין לו אפרוחים, מה הוא יעשה עם זה? אמרו, תשמע, המלך יכול לתת לך עדר שלם של חמורים, עדר שלם של פרות, הוא ייתן לך, לך, מה אתה אומר? מה זה שווה שלוש חמורים, מה זה? שווה 30 חמורים, 20 אתונות, ועיירים, מה, תלך. בסדר, אני אלך. הרס את הכל, שם את זה בבית המלך. המלך אמר לו, שב, שב פה כמה דקות, הוא שלח את זה לבירוק, שיבריקו את זה מכל הלכלוכים, שזה היה שם עם בעלי חיים. אחרי שיבריקו את זה, המלך ציווה לשים את זה ככה בסלון,
הביאו את השש כוסות, קראו לשרים, הביאו את הגלובוס הזה, זה היה ככה משהו שמסתכלים, רואים בזה חוכמת הכוכבים והמזלות, ואת המטפחת הזאת יחיסו, שמו את זה ככה על המלך, והבדואי הזה מסתכל, איזה טיפש הייתי, מה תראה איזה כבוד המלך עוד משתמש בזה, המטפחת הזאת על המלך, אני שמתי את זה על איזה פרה, זה תראה כל החכמים בחוכמת הכוכבים והמזלות מסתכלים ככה, מסובבים את זה, מסתכלים, קבלים את זה על השמש, אני שמתי את זה בתוך הגבינה, עם הלכלוכים שם, בתוך החלב, איזה טיפשותות. אומר רבי נשחי, הכוח הזה של הדיבור הוא כוח עצום ונורא. כשבן אדם יגיע לשמיים, הרי 120, אז הוא יראה מה התפילה שלו עשתה, מה פרק תהילים שלו עשה. פעם אחת ישבת ולמדת, הוצאת דברי תורה מהפה שלך. וואו, אלה דיבורים. תראה מה דיבור אחד שווה. ואני עם הדיבורים האלה, שמתי את זה לבעלי חיים, שמתי את זה לפרות, שמתי את זה לאתונות, השתמשתי בזה לשטויות. תראה מה הוצאתי את הדיבורים שלך. הכוח של הדיבור הוא עצום ונורא. אדם צריך לשמוע על הכוח של הדיבור, לא יחל דברו. טוב, הלאה, אנו תראה תלמידים. דן. אנו תראה תלמיד דאבו יתווה כמדה הלל ואחד מנהי הוא רבן יוחנן בן זכאי רבן יוחנן בן זכאי היה תלמיד של הלל ככה למדנו מסכת סוכה בדף כ"ח ואמרה לה שהשני תלמידים האלה היו יושבים לפני רבי אחד מנהי הוא רבי יוחנן זה לא רבן יוחנן בן זכאי רבי יוחנן האמורה אחד אמר נמה בוצרים בתאורה והם עוסקים בתאורה יוחד אמר נמה בוצרים בתאורה ועוסקים בתאורה אמר מובטח אני בזה שמורה הוראה בישראל ולא היה ימים מועדים עד שהורה הוראה בישראל שפה מאוד שני תלמידים ישבו לפני הלל אחד מהם היה רבן יוחנן בן זכאי נשיא ישראל היה עדיין אז תלמיד אחד אמר מפני מה בוצרים בטהרה ואין מוסקים בטהרה אחד אמר, השני אמר מפני מה בוצרים בטהרה ומוסקים בטומאה הרי הכלל ידוע ש מהתורה כל אוכל או כלי מקבל טומאה אוכל שנוגע בו שרץ, אחד מהשמונה שרצים, שמת, או שיגע בו אדם שנטמע בטמא מת, אז הוא מקבל טומאה. בתנאי שפעם אחת נפלו עליו משקים, אחד משבעה משקים. זאת אומרת, יש כאן תפוח. נפל על התפוח אחד מהשמונה שרצים, עכבר מת, נניח. התפוח מקבל טומאה, הוא טמא או לא? תלוי. מה תלוי? מקבל מים. אם פעם אחת נשפך על התפוח הזה מים, או יין, או דם, או דבש, או שמן, או חלב, או טל, זה אחד משמונה שרצים. זמן שנוח לבעל הבית, נכון? אם נפלו אחד מהשמונה, מהשבעה המשקים האלו, על האוכל, אם נפל על התפוח אחד משבעה משקים ונוח לבעל הבית וחיותן מים על זרע ונפל מנבלתם עליו, תמר. וחיותן מים על זרע, כתוב יותן, כתוב יותן בליבב, הנה ידידיה. יותן כתוב בליבב, למה? דורשת הגמרא יותן, דומיה דייתן. תקרא כאילו כתוב וכי ניתן מים. זאת אומרת שכשאדם נותן, הוא אומר אצלו, נוח לו בזה. אז גם כשיותן, לא רק בעל הבית שייתן, גם אם מישהו אחר נתן, אבל נוח לו בזה. כאילו אני נתתי, עכשיו נפל מנבלתם, נפל אחד מהנבלה של השרץ, מהשמונה שרצים, אז זה תמיד. כן. פעם אחת נפל מים, אז תמיד. מוכשר לקבל טומאה. זה לא משנה, אנחנו בטומאת שרצים. זה טומאת נבלה.
סוס מת זה תמורת נבלה, לא אומרת שרצים. לא, ריסוס. ריסוס את הפירות. אה, ריסוס, לא שמעתי. ריססו את הפירות שלי. במה? במים? ריסוס לא בריסוס. אני שואל במה, במים? אם זה מים. אם זה מים, כן. ריסוס, הרוב מים. הרוב מים, המטרה של זה זה ריסוס, זה לא לא. זה לא לא, מה לא לא. לא נח לא? לא חושב, אבל הרע, אני רע. מה לעשות, מה זה זימן? על כל פנים. כשהיו בוצרים את הענבים, מה זה בוצרים? כותפים אותם. כשכותפים את הענבים, אז משתמשים בכלים טהורים. למה? בגלל שבמצירה, אז הרבה פעמים יוצא, יש ענבים שנמעכים, נסחטים, אז זה יין. וכשהיין מרטיב את הענבים, אם אתה תשתמש בכלי תמה, הכלי התמה יתמה את הענבים. לכן כשבוצרים את הענבים, כשכותפים אותם, אז כותפים אותם עם כלים טהורים. הכלים שמשתמשים זה כלי טהור, שלא יהיה כלי שנגע בו מת, שנגע בו שרץ, אבל כשמוסקים את הזיתים, כשכותפים את הזיתים, אז לא צריך להשתמש דווקא עם כלי טהור. גם אם תשתמש עם כלי שהוא טמא, אין בזה בעיה. למה? בגלל שנכון שכשמוסקים את הזיתים, כשכותפים אותם, מקים על הזיתים, וכשמקים על הזיתים, אז יש מוהל שיוצא מהזיתים, אבל זה לא חשוב שמן. מה יכשיר את הפרי לקבל טומאה? אם זה שמן. אבל זה עדיין לא שמן, זה טיפה רטיבות לחלוחית שלה, זה לא מטמא. זה לא מכשיר לקבל טומאה. לכן, גם אם אני משתמש עם כלי טמא, אבל הפרי עדיין לא נרטב אף פעם מאחד מהשבעה משקים. אז כיוון שהוא לא נרטב אף פעם, אז הוא לא מקבל טומאה. אבל בענבים, כיוון שהענבים מוציאים לא לחלוחית, אלא מוציאים יין ממש, אז אם אני משתמש עם כלי טמא, אז הנה, הפרי כבר מוכשר לקבל טומאה, והכלי מטמא אותו, אז הוא טמא. זה הסיבה שכשבוצרים את הענבים, אז משתמשים בכלי טהור. כשכותפים את הזיתים, מוסקים, זה נקרא למסוק. אז לא צריך להשתמש בכלי טהור, אתה יכול להשתמש עם כלי טמא, כי הפרי בין כך לא יקבל טומאה, כי הוא לא הוכשר לקבל טומאה. עכשיו... אבל המים הזה לא... המוהל הזה שיש על הזיתים, זה לא חשוב. למה? מה זה לא חשוב? זה לא חשוב, זה לא שמן. אבל זה מים. זה לא שם, לא, איזה מים? זה מים, זה איתך... זה לא מים, זה לא ש... זה לחלוחית של זה, של... טל, זה לא לחלוחית? לא, טל, זה טל, זה לא חוסקן. זה כלום. שם עושים משהו, זה לא מים. זה לא מים, ממש. בזיתים זה מים? שם, אבל נו, או שם, לא מים. לא, זה בכלל. עכשיו רתי. נפל עושים מהמים. גם אם עכשיו זה לא רתי. הכמות קטנה, וגם זה לא חשוב, זה לא חשוב שמן. כשאתה תדרוך את זה בבית הבד, שם זה חשיבות של שמן. אבל כאן, מה? אבל זה חשוב כמו רעי. זה לא חשוב כלום, טיפה יוצא. אבל זהו, הכמות קטנה. גם בגלל שהזיתים קשים, כשקוצרים את הזיתים, הם קשים הזיתים. לא, זה לא באותה דרגה של קושי של הענב, הענב הוא רך. בוודאי. עכשיו תראו, שני התלמידים האלו, איך הם ניסחו את השאלה שלהם? תלמיד אחד, דן, אחד מהם אמר, מפני מה בוצרים בטהרה ואין מוסקים בטהרה? למה את הענבים בוצרים בטהרה בכלי טהור, אבל כשמוסקים לא משתמשים בכלי טהור, לא מקפידים דווקא על כלי טהור? התלמיד השני אמר, מפני מה בוצרים בטהרה ומוסקים בטומאה. אז כששמע את זה הלל, אמר, מובטח אני שזה שאמר מפני מה בוצרים בטהרה ולא מוסקים בטהרה, מובטח אני שיהיה מורה הוראה בישראל. וזה היה רבן יוחנן בן זכאי, או רבי יוחנן, שהשתמש בלשון נקייה. הנה, זה היה ההבדל בין אדם שמשתמש בלשון נקייה, בן אדם... אבל פה הולך רק קצרה? מה? מה? אמרנו,
התורה השתמשה בלשון נקייה. התורה השתמשה בלשון קצרה. אנחנו, בני אדם, ביזיק אם תוסיף עוד מילה. לעולם ישנה אדם לתלמידו. כשאתה שונה, כשאתה הולך ללמד, אז תשנה דרך קצרה. אבל אם אתה לא מלמד, אתה רוצה לשאול שאלה, אז תן. טוב, אנו תלת הכהני. היו שלושה כהנים. עדן. מה זה תלת הכהנים? יופי. אחרי שהם אכלו מלחם הפנים, לחם הפנים למדנו במשנה בסוף מסכת סוכר שהיו מחלקים 2 ו-6 רק בזמן הרגלים זה לדעת רבי יהודה 7 ו-5 היו 12 חלות של לחם הפנים היו מחלקים את זה בשבת בבוקר חצי למשמר הנכנס וחצי למשמר היוצא המשמרות היו מתחלפות בשבת בבוקר אז שש חלות המשמר הנכנס שש חלות המשמר היוצא והלחם הזה היו עופים אותו ביום שישי שלפני שבוע 9 ימים הלחם הפנים הזה היה מחזיק מעמד היו אוכלים אותו כאילו עכשיו יצא מהמאפייה 12 חלות באותו יום שישי שבת יש 24 נכון, נכון. והיו אוכלים את של שבוע שעבר, לא את של השבוע. איך שהם יהיו שבוע בבית המקדש, ואחר כך... שבוע היו בבית המקדש, ואז תאכל. והיו, כשהיו מוציאים את החלות, היו אומרים, ראו חיבתכם לפני המקום. איך תשאר? משישי עד שישי זה 8, נכון? בשבת. ובשבת, זה היום התשעים. 9 ימים. זה אחד מהניסים שהיה לאבותינו בים בבית המקדש. 9 ימים הלחם הפנים עומד שם היום אחרי יומיים כבר לא תאכל את הלחם תביא אותו לתרנגולים איך אומרים שפעם היה בחורים בשבת פונוביץ' באו לטבחית, אמרו לה זה לא לחם טרי, מה את מביאה לנו את זה? אז היא אמרה להם, היא הייתה בשואה, אמרה להם תתביישו לכם אם הלחם הזה היה בשואה, אתם יודעים מה היו עושים? היו חוטפים אותו אמרו לה בטח, בזמן השואה זה עדיין היה טרי, עכשיו זה כבר לא טרי. היום מפונקים היום. אחרי יום יומיים כבר לא אוכלים. אבל פעם, בלחם הפנים, אחרי 9 ימים, עוד הלחם היה חם. כאילו עכשיו יצא. הוא היה נחשק קצת. הנה, לפני שבוע היינו בירושלים. ראיתם איזה רוחות היה שם? איזה רוחות בקבר רחל? כמעט אתה יכול לעוף. זה בקבר רחל, זה לא המקום הכי גבוה. בבית המקדש, בהר המוריה, העמוד העשן של הכתובת היה עולה ככה ישר. לא ניצחה הרוח את עמוד העשן. זה של הכתובת. איך זה? אתה יושב בכיפה שלך עפה, תעוף לך 3-4 מטרים. וזה העשן עולה ככה, כמו פלס, ישר. לא זז, לא נצחר רוחן עמוד העשן. זה נס שקרה לאבותינו, היו רואים את זה. מיליוני אנשים היו עולים לבית המקדש, יום-יום, 365 יום בשנה, מתי שתבוא תראה. הענן של הכתורת עולה ישר. אין מישהו שבדק אם זה לא חוץ או משהו. אבל הלחם לא היה נס. אבל? אבל למה קיללו את המשפחה של... שלא מסרה את הסרט שלכם? בבית שני, אבל... למה שהם סבורו? למה שהם אוהבו אותה? מה שהיה להם איזשהו מתכון סודי? לא, מתכון סודי היה להם לעשות בצורת העשייה. זה היה מבצע, לא? כי לעשות היה קשה, כן. זה היה מבצע, נכון? כי לעשות היה קשה. לרדות את זה בצורה כזאת שזה לא יישבר, זה היה כמו עשוי בצורה של ריבוע, כמו שין כזאת של רשי, ושיהיה עובי של לפחות טפח, לחם הפנים היה עווה. אז בשביל להוציא את זה מהתנור בצורה כזאת שלא יישבר, תעשה חלה כזאת, עלולה להישבר. והם יודעים לעשות את זה, היה להם טכניקה. אז תעביר את זה הלאה, פחדו. מה, אם כאלה עוד שידעו? רק אנחנו רוצים לדעת. אז היו 3 כהנים, שכל אחד מהם קיבל חלק קטן מהלחם הפנים. כנראה באותו משמרה היו הרבה כהנים. אז כל אחד נתנו לו ככה,
טעימה קטנה, רק בשביל זה תקע. רק למצווה. שיריים של הרבי. אז אנו תלתק העני. כל אחד רצה להגיד אחר כך, רצה להתבטות, איזה חלקיק קטן הוא קיבל מהלחם הפנים. אחד אמר לו, הגיעוני כפול. מה, קיבלתי כמו פול, מה זה פולים? כזאת חתיכה קטנה קיבלתי. ואחד אמר, הגיעוני כזית. מה, אתה קיבלת פול? פול עוד גדול. אני קיבלתי זית. ואחד אמר, הגיעוני כזנב על את האה. בדקו אחריו ומצאו בו שמץ פסול. שמץ פסול. זאת אומרת שהוא, הכהונה שלו, טעונה בדיקה. כהן, אבל לא כהן פסול. אם אבא שלו התחתן עם אישה פסולה, אז הוא כהן חלל. אז הוא כהן חלל, שאסור לו להתחתן. אסור, הוא לא... הוא גם העריך וגם פשוט נגיע. יעני, כזנב על את ה... נכון, גם העריך. בדקו אחריו ומצאו בו שמץ פסול. שואלת הגמרא, אסי ואתנן, אין בודקין. תניה, אין בודקין מן המזבח ולמעלה? לא בודקין מן המזבח ולמעלה. זאת אומרת, אם כהן עובד כבר בבית המקדש, אנחנו לא הולכים לבדוק אותו. אם ראינו שהוא כבר עובד, תסמוך, תהיה סמוך ובטוח. בדין, היה בדין מיוחד שיושב בלשכת הגזית, והם היו בודקים כל מי שבא לעבוד עבודה בבית המקדש. אז תדע, אם הוא כבר עובד בבית המקדש, אז כבר בדקו ומצאו שהוא בסדר. אז לא נבדוק אחריו. וכאן הם הלכו ובדקו אחריו. למה הולכים ובודקים אחריו? הרי אין בודקים מן המזבח ולמעלה. לבעל את הגמרא, לא תימה. לא תימה השמץ פסול, אלא אם השחת פסול. טוב, נכון, אתה באמת צודק. לא בדקו ומצאו שמץ פסול, כי באמת לא יבדקו אחריו מי זה אבא שלו, מי זה סבתא שלו, לא יבדקו. אבל כן יבדקו, מצאו שחת פסול. כאילו, זה דרך גאווה כזאת, כאילו דרך... שחצנות כזאת. יאללה, קיבלתי כמו זנב נטע. דבר יפה, דבר בכבוד. למה אתה הולך... מכל המילים, זה מה שמצאת לדבר? מכל הדוגמאות, זה הדוגמה היחידה שמצאת? ואימן תימה אומרת הגמרא... אם דהרה נפשי שמה, זה בעיה שלו. הוא גרם שנבדוק אחר. הוא גרם, בדיוק ככה. הוא גרם שנבדוק אחר. באמת, לא בודקים, סתם ככה.